קבל תמונת מצב. שלחה לי יום אחד מישהי הודעה בפייסבוק, דיברנו הרבה ברצף כמה ימים, היא אמרה לי שהיא שירתה בשב"ס, היא שאלה אותי מאיפה, מה אני עושה, אמרתי לה שאני בצבא, החיבור מתחזק לאורך הזמן, אתה מתחיל יותר ויותר לסמוך, אתה מתחיל להכיר אותה לאט לאט. היא אמרה בואו נוריד איזה אפליקציה ביחד, נוכל לדבר. הורדתי, האפליקציה נפתחה אבל לא פעלה, ניסינו איזה יום להפעיל את זה, בסוף התייאשנו והמשכנו לדבר בפייסבוק כרגיל. ופתאום אני מגלה שזה לא בחורה, שזה חמאס. לא קישור ולא סתם איזה אפליקציה, זה יכולת שלהם משתלט לי על הפלאפון. כל מקום, הם יכלו לראות בדיוק מה אני עושה, לאן אני הולך, מי אני מדבר הרבה, מי המפקדים שלי. יכולים לדעת צירי תנועה מסוימים, להכיר את הגזרה, להשתמש במצלמה שלך כדי לראות ולשמוע גם כשהפלאפון כבוי, פשוט מעביר מידע לאויב, בלי שאתה מרגיש, בלי שאתה יודע. ובאותו רגע אתה משרת את האויב יותר משאתה משרת את המדינה שלך.